אנשים יקרים, ברוכים הבאים לתוכנית הבישול של אלפרד כהן. מבשלים באהבה. קיבלתי המון מכתבים, קיבלתי מיילים, הודעות לאינבוקס בפייסבוק, הופצצתי בקיצור. ובעקבות הפרק המצחיק, המשעשע של קאמרה פריקס, החלטתי עבורכם, עבור צופי קאמרה פריקס, להגיש לכם את המתכון של עוגת הבננות שלי במלואו של אלפרד כהן. אז בואו נתחיל. אנחנו ממיסים חמאה לתוך הקערה ואליה מוסיפים את הסוכר. כל הכמויות המדויקות תוכלו למצוא בטלפריק שלנו שמופיע לכם כאן בתחתית המסך. אלא אוקיי, אחרי ששמנו את הסוכר ואת החמאה אנחנו בעצם יוצרים תערובת אחידה של שניהם. זה בעצם הבסיס של העוגה המופלאה הזאת. עכשיו אנחנו מוסיפים שתי ביצים. אחד. את השתי ביצים האלו אנחנו ממשיכים לערבב לתוך התערובת הראשונית שיצא לנו מקודם. אני אוהב לעשות את זה. לאחר שהעברנו את הביצים עם החמאה והסוכר, אנחנו נוסיף את הקמח. ואחרי שהוספנו את הקמח, נוסיף כף של אבקת אפייה ונערבב. מעולה. ואנחנו מרסקים שני בננות בנפרד לתוך צלחת. שימו לב שאתם עושים את המחית שלא יישארו גושים, אלא אם כן אתם אוהבים עוגה גושית כזאת. אחרי שסיימנו עם המחית בננות, אנחנו צריכים להוסיף כמה דברים קטנים שישדרגו את העוגה. הדבר הראשון שאנחנו מוסיפים זה סירופ מייפל. ולערבב. ולאחר שיובב המחית, אנחנו נוסיף אותה לתוך הקערה. מעולה. ודבר אחרון, חבילה של קליק. קליק, אם אתם שומעים אותנו, רואים אותנו. עכשיו, השלב הכמעט סופי של העוגה, לערבב את הכל. רק אם יכולתם להריח את ריחה של הבננה כעת, המשתלבת עם ריח השוקולד, מעולה. ועכשיו את כל מה שנוצר כאן, אנחנו נשפוך לתוך שתי תבניות, ועכשיו לתנור. ועכשיו מחכים, ובזמן שאתם מחכים אתם יכולים לראות את כל הפרקים של קאמרה פריקס שוב ושוב ושוב. אנחנו נחזור אליכם עוד מעט.